עם יותר מ-120 אלף עוקבים בפייסבוק, הקומיקה גדי וילצ'רסקי נהיה מעצמה של מחאה. בבוקר הוא עושה השכמה לשרת הבריאות, בצהריים הוא מפיק סרטון שלועג לסלקום, ובערב ממלא אולמות במופע סטנדאפ. איך צוואר הקומיקה שבכלל נולד עם השם עידן מור, קהל מעריצים קנאי, חן ליברמן מביאה את סיפורו של גיבור בעידן הרשת החברתית. וואלה, מכרו לי פה חתול בשק. כל הזמן בורח מפה האוויר. הברווז הקטן, הברווז הקטן, תתרחק בבקשה מהגלשן, המים היום מסוכנים לרחצה. רק הברווזים נשארים אדישים למגפון של גדי וילצ'רסקי. קומיקאים אמורים להיות חוד החנית של החברה, ולא הליצנים שלה, לא ליצני החצר. וכן, יש לי הרבה דברים להגיד, ואני אגיד אותם, ובמקרה שלי אני גם אצעק אותם. נחנקנו כבר גרמן, נחנקנו. הגיע הזמן להתעורר, שרת הבריאות. התעוררי, יעל גרמן. העם צריך מריחואנה, יעל גרמן. מה את מבינה בבריאות? את מבינה בבריאות כמו שיאיר לפיד מבין בכלכלה. חיפה יש לך, כאילו, יש לי ספור 22, כל מיני גרסאות וכל מיני צורות, אפשר לראות חולצות קרב, יש ליין תחתונים עכשיו שיצא של חיפה לחיפאים, יש חגורות גדי עם אבזם של עיריית חיפה. את הדמות של וילצ'רסקי הכרנו לראשונה בימי המחאה החברתית. אז הוא עוד היה בגדר קוריוז חיפאי. משהו בסביבות בין 70 ל-100 אוהלים. 70 ל-100 אוהלים, אבל צריך לעשות הפרדה מאוד מאוד גדולה בין חיפה לקריות, זה לא אותו דבר. אבל עם אמביציה של גיבור על. אפילו גיבור על כמוני לא מצליח לסגור את החודש במדינה שלך. בוא נבטן בארצות הברית, יש לו למבורגיני, יש לו בית בפסון. רק בטמן בארץ צריך לגור בדרום תל אביב עם שני שותפים חיימנים. כשהמונים יצאו לרחובות, הקומיקאי עידן מור לבש על עצמו את דמות הסטלן עם שם הבמה הכי לוקלית שיש, ורחב על גל המחאה. אתם לאט לאט מיום ליום מחדדים יותר ויותר מסרים. איילה חסון, כמה פעמים צריך להגיד לך לברוח משובר הגלים? 3 שנים אחרי, המחאה נראית כבר כמו חלום רחוק, אבל וילצ'רסקי כאן כדי להישאר. עכשיו בבית אתה גדי או שאתה עידן? אני תלוי במצב רוח, אבל בגדול רוב הזמן אני גדי במשרה מלאה, אפשר להגיד. כן, יש הרבה עבודה. בתור גדי. כן. נכון, צריך להציל את חיפה בשביל החיפאים. כן, אבל זה התחיל בחיפה ועכשיו זה כל המדינה, ובקרוב אני אציל את כל העולם. עם 120 אלף חברים בפייסבוק, וילצ'רסקי הפך לתנועת מחאה של איש אחד. כל סרטון שהוא מעלה לרשת הופך במהרה לוויראלי עם מאות אלפי צפיות, כמו למשל הפרודיה הזאת על סלקום שחוללה שערה ברשת והרתיחה את שוק הפרסום. אין דבר מרגש יותר מבין משפחה שקם לתחייה. סלקום מזמינה אתכם להתרגש מהפרסומת ומנסות להבין מה הקשר של החרה הזה לסלולר. סלקום, ככה זה כשאוהבים כסף. גדי לא צריך לעבוד קשה מדי בשביל המוזה. זה משהו שלא קל לאנשים לעשות, להרשות לעצמם לרבוץ 4-5 שעות ביום, כי יצא איזשהו שם רע לרביצה, שזה מתחבר ישר לאנשים עם עצלנות, אבל זאת הדרך שבה אני מקבל רעיונות. אני פשוט שוכב כאן, מרוקן את המוח לגמרי, ואז נכנסים כל מיני רעיונות ממש ממש דבילים. ככל שהרעיון יותר דבילי, ככה יש יותר סיכוי שאני מבצע אותו. שגדלים בצל הקסאמים, בצל הפיגועים, משרתים בצה"ל, כולנו בפוסט טראומה, גבירותיי ורבותיי, סטלנים, אשכנזים, יהודים, עיראקים, יהודים!
רק בן אדם שדפק מספיק בנקים בבוקר אחד יכול להגיד וואלה קוסומו נתן שישי, אני הולך להיות שר האוצר. זה לא נגמר רק בלגליזציה, אני יודע שהנושא של הסמים הוא קרוב אלייך. פשוט, מה, כאילו המקומות שרפי רשף שולח אותך, בלי סמים לא היית עוברת את זה. היי רפי, אני בתערוכת תפוחי אדמה בדרום, איך היית עוברת את זה בלי... כל התנך כולו נכתב בהשפעת סמים קשים, אחוש שרמודה. משה רבנו היה בן אדם הדלוק הראשון בהיסטוריה. קבל מטה שהופך לנחה. את כולם צריך לחבק, את כולם. עדיף, שם קצת יד פועה, חיבוק, חי. תודה רבה. איזה מלך, מה אין לנו אחי? על השיגעון. אוהבים בגדי? מה לא, תגידי לי. מה לא נאהב בגדי? במה הוא נוגע? היחיד שאומר את האמת. במיוחד את הכתבות שלו באינטרנט, כתבות, מאמרים, לא יודע שקוראים. התורים, התורים שלי. מה שאתה כותב בפייסבוק. תודה. יאללה, חיפה לחיפאים. באמת שעדיר. תודה רבה, אחי. תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה. לגליזציה! זה מדהים לראות שבכל אחד משהו אחר נוגע. זאת אומרת, אני עושה אלף ואחד דברים. אני יורה על אוטומט, אני טרוריסט. אני לא נכנס בין כוונות ויורה. אני עם אוטומט, אללה בבאללה, אני מרסס, ואת רואה שבכל אחד פוגע משהו אחר, כל אחד מתרגש ממשהו אחר. בוקר טוב לכולם, תודה שהגעתם, תודה שהצטרפתם. הסרטון הבא של גדי כבר בדרך, באמצעות פייסבוק, הוא מגייס מתנדבים לצילומים. חברים, מה שאנחנו הולכים לצלם היום זה סרטון שיראה לעם ישראל שאנחנו כולנו מעשנים, בלי זהות פוליטית, בלי קשר למאיפה אתה בא, למאיזה מפלגה אתה. נעזר בצוות של סטודנטים לקולנוע. תודה שבאתם, תודה שבאתם צדיקים. וכך בתקציב של אולי 50 שקלים. אחד, שתיים. הוא מגלגל לנו את הלהיט הבא. התנועה טובה, אבל הג'וינט זה המרכז של הפריים צריך להיות. כן, הוא בשמאלה, כאילו אנחנו רוצים לראות. נחנקנו כבר, נחנקנו, מה, על מה, על מה כל הרעש הזה, על מה הרעש? גדי, איזה גבר, אנשים פה נהנים, אתה נהנה, שמח. חברים, לא לדחוף, יש מספיק גדי לכולם. אפילו בצהרי יום חול, באמצע פארק הירקון, וילצ'רסקי לא יכול ללכת יותר מכמה מטרים, בלי להתעכל במעריצים שצמאים לסלפי. אני שלהם, ואני התחלתי בתור אחד שלהם, ואני אשאר שלהם. שישפחו בירה, שיקחו אותי על הכתפיים, שיזרקו אותי מאחד לשני. מה יותר כיף מזה? בפייסבוק שלך, יש לך כמה פולוורס אמרת לי? 117,000 and counting. כל כמה זמן אתה מקבל הודעה ממישהו שרוצה ממך משהו, שצריך ממך משהו? כל 40 שניות בממוצע. עד מתי אתה חושב שתוכל לסחוב את זה? בלי איזושהי עזרה, בלי מישהו שיתווך? כל עוד אני יכול. אין לי סוכן, אין לי מנהל אישי, אין לי מנהל הצגה, אין לי נהג, אין לי פסל, אין לי רתח. אני עושה את הכל לבד. 7-19 בדקה, כמה אני מסוגל? גמרו אותי אחרי. כן, קצת מעייף להיות כל הזמן בדמות ישו עם המגפון, אבל לגדי וילצ'רסקי כבר אין דרך חזרה. אחותי כבר קוראת לי רק גדי. אם אני קובע איתה ואני לא מגיע ככה, היא מתבאסת. היא אומרת לי, מה שווה לי להיות אחות של גדי אם אתה לא בא גדי? אבל אתה מתגעגע ל... איך קוראים לו? עידן? לא זוכר. הוא פה, הוא פה, הוא בקונטרול. מה את, מה כל אלה, מה כל האנשים שמסתובבים בעולם? הם דמויות של עצמם. זה אני אמיתי. אני גדי. מסתכלים על המחאה החברתית, הרבה אוהבים לומר שהיא נכשלה, שהיא לא הצליחה. אני חושב שהמחאה החברתית, המהפכה החברתית, זה שינוי תודעתי שלוקח לו זמן, לאט לאט, לחלחל לאנשים בראש, שאנחנו לא חייבים לסבול את מה שקורה כאן במדינה, ואנחנו באמת יכולים לשנות כאן ולא להסתכל למעלה ולהגיד, כמה דופקים אותנו. אנחנו באמת יכולים לשנות, באמת להזיז.
מה הדבר הראשון שאתה רוצה לשנות? את היחס של בר רפאלי אליי, אני רוצה שהיא תאהב אותי יותר.